איך אפשר לקבל החלטה לא להנשים? איך אפשר כלפי האהובים שלנו, כלפי ההורים שלנו, ועוד יותר כלפי בן אנוש, לומר שנכון יהיה להרפות ולהרשות לו להיפרד מן העולם? הרי הנשימה זו מהות החיים, ויפח באפיו נשמת חיים. האם בכלל יש מצב כזה שבו אנחנו אומרים, די, לא מנשימים, עוצרים, ואפילו מסירים מונע כדי שאדם יוכל להיפרד מן העולם בשלווה ובשקט? הלכה אומרת באופן חד משמעי, שמצד אחד אסור לנתק הנשמה קיימת, אבל יש הרבה מצבים שבהם לא מתחברים להנשמה. ראשית, צריך לדעת מבחינה רפואית, שכמובן תוצאות הנשמה תלויות בשאלה איך אדם נכנס אליה, כלומר, מה היה מצבו הרפואי לפני שהוא נכנס להנשמה. ואם מצבו הרפואי היה מדורדר, סיכויי הנשמה הם אפסיים. את זה למדנו מהרופאים, מהחוקרים. ואז באה ההלכה והאתיקה ההלכתית ואומרת, שבהחלט יש מצבים שבהם לא רק שלא חייבים להנשים, אלא שאסור להנשים. כך פוסקת ההלכה, כך פוסק הרמ"א, בשולחן ערוך, סימן שין למתת, שיש מצב שבו האדם הולך לבית עולמו, ואנחנו צריכים לא להפריע לו להיפרד מן העולם בשלווה ובשקט. זה מאוד קשה. מאוד קשה, כי האינסטינקט הראשוני הוא קודם כל הנשמה. וכך הרבה פעמים נוהגים, גם אנשי עזרה ראשונה, גם לפעמים רופאים לא מנוסים בחדר מיון. ואף על פי כן צריך לדעת את היסוד ההלכתי המרכזי הזה. מצד אחד, חובה להילחם על החיים ולהנשים כל עוד האופק והאפשרות קיימת. ומצד שני, ללמוד היטב מתי מספיק זה מספיק. לצורך זה יש חובה להיעזר בייעוץ אתי והלכתי, כדי שמצד אחד חס וחלילה לא נהיה שותפים בקיצור חייו של אדם, ומצד שני חס וחלילה שנפריע לו להיפרד מן העולם וללכת לבית עולמו. את הייעוץ הזה כדאי לקבל ממי שהוא מוסמך לזה, ממי שלמד את הנושא, ממי שקשור לכל העולם הזה, ועל ידי כך גם לדעת שעושים את הדבר הנכון, וגם לאחר מכן לא להיות מלא נקיפות מצפון או כאב על ההחלטות שהתקבלו, אם התקבלו החלטות שאינן נכונות, ולא הנחנו לקרוב משפחתנו להיפרד מן העולם בשלווה.